שלום לכל תלמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 8. אז שואלים אותנו איזה מהאפשרויות הבאות אינה יכולה להשתמע מהמשפט ללא מידע נוסף. אז מה המשפט? עידית צילמה טורפי זוחלים ויונקים ימים. אז אנחנו צריכים לבדוק את התשובות, ובעצם לבדוק האם הן יכולות להשתמע ממה שהיא אמרה. עידית צילמה בעלי חיים הניזונים מזוחלים, וכן צילמה בעלי חיים שהם יונקים ימים. לגמרי, בסדר? פשוט מה עשו? הם פישטו לנו פה את המשפט. הם רשמו לנו מה המשמעות של טורפי זחלים, ומה המשמעות שהם יונקים ימים. ולכן תשובה אחת כן יכולה להשתמע, ואפשר לפסול אותה. עידית צילמה בעלי חיים הניזונים מזחלים ימים ומיונקים ימים. לגמרי, אפשר להגיד שהזוחלים מתאים לימים, ובעצם היא צילמה טורפי זוחלים ויונקים ימים. זאת אומרת שהימים כאן מתייחס גם לזוחלים וגם ליונקים. לגמרי אפשרי, פסלנו את תשובה מספר 2. עידית צילמה בעלי חיים ימיים, הניזונים מזוחלים ומיונקים. לגמרי, אפשר להגיד שבעצם הטורפים האלה הם הימים, זאת אומרת שהימים מתייחס לטורפים. ואז היא בעצם צילמה טורפי זוחלים ויונקים ימיים. יכול להיות. פסלנו 3 הרביעית בוודאות נכונה, אבל בואו נבדוק. עידית צילמה זוחלים הניזונים מיונקים ימים. איפה כאילו נקשרת לי פה המילה טורפי, אוקיי? זאת אומרת, היא צילמה טורפי זוחלים ויונקים ימים. לא נאמר פה שהזוחלים הם הטורפים, ולכן תשובה 4 לא יכולה להשתמע, והיא התשובה הנכונה. זה הכל.